שלום לכם, מאיר הנדל"ן של ישראל, נמצא איתנו בני קרת, מנכ"ל אזימוט. שלום בני. בוא נתחיל עם השאלה המכרעת. האם היום שוק הנדל"ן נמצא במצב קשה, במצב לא ברור בעקבות חוק המע"מ? אני חושב ששוק הנדל"ן נמצא היום, לא רק היום, כבר ממרץ השנה, קרוב לשני רבעונים פלוס, בסיטואציה של אי-ודאות מאוד קשה, ואנחנו נדרשים לפעול בתוך האי-ודאות. נוסיף על זה גם את המבצע מלחמת צוק איתן במהלך הקיץ, הכניס עוד פרמטר של קושי לאי-ודאות. בעת האחרונה, ממש מתחילת נובמבר, אנחנו רואים השתחררות של השוק בתחומים קצת יותר רלוונטיים, וכמובן תזוזה של מחירות, שזה מדווחות החברות עצמן. אם אנחנו מדברים על מחירות, באמת מה הם הכלים השיווקיים שהיום משתמשים בהם חברות הנדל"ן בעקבות המצב? אז הנושא של אי-ודאות הוא נושא שהוא גם בימים טובים וגם בימים פחות טובים, הוא הנושא שאיתו אנחנו מתמודדים בענף הנדל"ן, ולכן לזה אנחנו צריכים לתת פתרונות. במקרה הזה, כאשר אנחנו יודעים שהזוגות הצעירים שמהווים כ-25-35% מהקהל, הם לא פעילים כרגע בשוק, נשתדל לפנות לקהלים של יותר משפרי דיור, יותר משקיעים, יותר פעילויות חריגות, לנסות ולסייע במימון, לנסות להילחם אפילו בסיטואציה של מע"מ אפס, ולעזור גם לזוגות הצעירים לקנות דירות במחירים שפויים, נכון דהיום. מה אתה ממליץ היום באמת לחברות נדל"ן? מה הדבר הראשון שהם יעשו מבחינה שיווקית? קודם כל, אחד הדברים הראשונים שאני ממליץ זה לעשות. תמיד לחתור למגע, תמיד יש מה לעשות בכל מצב. צריך לשבת, לנתח, להגיע למסקנות, לקחת החלטה, לנסות את הדרך, לתקן תוך כדי. ברוב הפעמים שאתה מבצע פעילות, תמיד תהיה תוצאה. יותר טובה או פחות טובה, אבל תמיד תהיה תוצאה. ואז משם אתה יכול להשתפר וללכת קדימה. תמיד לחתור למגע.